שלום כולם, כאן בועז פיילר, ותודה שהצטרפתם אליי לתחזית האסטרולוגית היומית, ל-27 לנובמבר 2015, יום שישי. והיום נורא חשוב שלא ניתן לחוסר הביטחון העצמי שלנו לנהוג ברכב. אפשר לומר שאנחנו צריכים לשים לב לכל הפולניות הפנימיות שמסתובבות אצלנו, מתחת לרדאר ולא לתת להם לנהל את ההופעה. זה יום פחות טוב להתחלה של מהלכים חדשים, לדחיפה של מהלכים חדשים קדימה יותר יום, לתכנון של דברים, לעבודה פנימית, לקחת אותו באיזי. אנחנו רגישים היום, אנחנו יכולים להיות טיפה מרירים היום, טיפה כעוסים היום, וחשוב שאנחנו דווקא נתרכז ברוך ובהכלה ובהוקרת תודה. הירח עובר לסרטן בערב, ואנחנו כולנו הופכים רגישים יותר, רגשיים יותר, אולי אפילו קצת מלנכולים, בטוח יותר נוסטלגיים, דווקא ממש מתאים שלהרבה מאיתנו יש ארוחות משפחתיות היום, כי להיות בקרבה של משפחה, להיות בקרבה של אנשים שאנחנו מרגישים איתם בנוח, מאוד חשוב היום, להיות גם רכים ונחמדים איתם, ויש אפילו משהו מאוד מעצים בהעלאה של העבר היום על פני השטח, ובהוקרה שלו. אז סיפורים על פעם, הזכרות באנשים שלאו דווקא איתנו היום, הכל דברים שיכולים דווקא להוסיף לנו רגשית, שיהיה לנו שבת שלום, אנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.